שבת שלום ומבורך, צופים יקרים. אנחנו נמצאים בפרשת קורח. הפרשה הידועה לשמצה, העניין המחלוקת שהיה בעם ישראל, שהכחידה רבים וטובים מעם ישראל. אנשים שחושבים שקורח זה היה איש פשוט, איזה אחד מעמך, שסתם מחפש לעשות בלגן, אבל קורח היה מנושא אהרון, היה בעל רוח הקודש, היה בדרגה מאוד מאוד גבוהה, והוא הלך וחלק על משה רבנו. עד שהוא הגיע למצב שהוא עושה ליצנות מהתורה, והוא אומר למשה רבנו, אתה המצאת את הכל מהראש שלך. איך יכול להיות שכתוב בתורה שאדם צריך לקחת טיל תכלת ולשים אותה על ציצית? טיל אחד פותר ציצית שלמה שהיא לבנה. אם אני אקח עכשיו ציצית שכולה תכלת, האם צריך להטיל בציציות? מתחיל לצחוק, עושה ליצנות. בית מלא ספרים, כולו מלא ספרי קודש, צריך לשים בו מזוזה. כל כולו של הספר תורה יש בפנים את המזוזה. אתה המצאת את זה מהראש שלך. וככה הולך כוח ועושה ליצנות. למה הוא עושה ליצנות? מה רע כוח לעשות שטות זו? אינו איתה אותו. הכבוד, הוא רצה את הכיסא, הוא רצה את השרר, הוא רצה את הכבוד. הוא ראה את משה רבנו, חיר השם, קיבל את התורה, ולאחר מכן משה רבנו נותן את הכהונה לאהרון הכהן. אומר קורח, רגע, איפה אני בסיפור פה? למה לא מגיע לי? גם אני צריך לקבל משהו. אבל תשימו לב טוב. את מי קורח רצה להדיח? לא את משה רבנו, את אהרון הכהן. הוא רצה להיכנס במקום אהרון, לקבל את התפקיד של אהרון. ותראו שבפרשה הזאת לא מוזכר מילה, אהרון, שום דבר, מילה לא מוזכר. איפה אהרון? לא דיבר, לא הציג את עצמו, לא ניסה להתערב, שום דבר. איך זה יכול להיות? אהרון הבין שהוא לא יועיל שום דבר במחלוקת הזאת. עדיף שהוא ישתוק וזהו. אין לו מה להגיד. למה? מחלוקת רבותיי, אותיות חלק מוות. כל אחד שנמצא במחלוקת, יש לו טעם של מוות, טעם של לא טוב. למה? אין מה לעשות. מחלוקת זה דבר רע שמביא פילוג, מביא שנאה, מביא דחכים. אין דבר טוב מזה. מי שנמצא בצד הזה, לא משנה אם אתה צודק או לא צודק, אתה נפגע. ואיך סיים קורח לצערנו את הפרשה הזאת, כולנו יודעים. האדמה פתחה את פיה ובלה אותו, ואת כל אשר לו, את כל אלה שהיו איתו ותמכו במאבק הזה, שהוא ניסה סך הכל רק בשביל כבוד, לא היה לו מטרה לשם שמיים. אדם כל כך גדול, עם מעלות כל כך גדולות, נפל למטה. רבותיי, זה היסוד שאנחנו צריכים עוד מהפרשה הזאת. אנחנו צריכים לדעת לברוח מן המחלוקת. ובמיוחד ששומעים כל מיני דברים הגדולי ישראל. על בחורי ישיבות, על עבודת הכוללים, תלמידי חכמים שיושבים ועוסקים בתורה, ושומעים את כל הרשעים האלה שמדברים עליהם. בוודאי שאדם ששומע את זה, וגם אם הוא אומר שאני לא מסכים עם זה, זה שאתה מקשיב לאותו טיפה שאומר את הדברים הללו, ואתה לא מוחה, וסוגר את הרדיו באותו רגע, או את הטלוויזיה באותו רגע, או מה שאתה שומע באותו רגע, אתה משתיק את הבן אדם, בבקשה, אני לא מסכים לדבר על הדבר הזה. זה סימן שאתה מסכים לזה, שתיקה כהודעה. אסור לתמוך בדברים האלו. אדם צריך למחות בזה, לדעת שהעוסקים בתורה הם מחזיקים את העולם. אדם שיושב ועוסק בתורה, בזכותו העולם עומד. גדולי ישראל בראשם שעומדים ומנווטים לנו את הדרך. כל מה שהם אומרים, קודש קודשים. יש דברים שאנחנו לא מבינים באותו רגע. לפעמים, אחרי כמה שנים, כמו שאומרת הגמרא, שהאדם שעומד על דעת רבו אלא 40 שנה, אחרי 40 שנה אולי תבין את הדעת של הרב שלך. דברים שלא מובנים לנו. אבל אנחנו צריכים לדעת להאמין באמונה שלמה, שזה מה שאמרו גדולי ישראל, זה מה שאנחנו אומרים. כל אשר יאמרו עליך נעשה ונשמע. ונסיים, במשל ידוע, כמה צריך לברוח מן המחלוקת. היה אריה אחד שישב לו ביער, הוא קיבל את המלוכה מאבא שלו, אריה מלך החיות, והגיע היום שהוא מחליף את אבא שלו, והוא יושב שם ומקבץ את כל החיות ביער, ואומר, רבותיי, אני רוצה לעשות פה הנהגה חדשה. אין דבר כזה שאנחנו אוכלים חיות. כל אחד מגיע ללחיות, ולמה אנחנו צריכים לגדוע את החיים של החיות? לא אוכלים, אנחנו לא אוכלים בשר, מה היום אוכלים? רק עשבים. מי אומר את זה? אריה, שכל כולו רק אוכל בשר, יכול לחיות מעשבים. עובר יום, יומיים, שלושה, ארבעה, ואריה כבר הוא מרגיש שעוד שנייה הוא מת, איך הוא יאכל עשבים? הוא צריך לחיות מבשר? אז הוא אומר, אני חייב לעשות משהו, מה אני עושה? איך אני אוכל? אבל אני בעצמי אמרתי. הוא יושב ואומר, מה אני עושה? ופתאום הוא רואה איזה חמור מרחוק, הוא אומר, יש לי רעיון. אומר לו, חמוריקו, בוא רגע. הוא לא, כן, אדוני המלך, הוא אומר, לא אכלתי כמה ימים. תעשה לי טובה, תריח לי את הפה, אם יש לי ריח מסריח מהפה שלי. החמור מכניס את הראש בתוך הפה שלו, מעיף, אדוני המלך, איזה סירחון. אומר, אתה לא מתבייש ככה, אתה אומר למלך, אתה מורד במלכות? נתן לו כף אחת, גמר אותו, אכל אותו. אמר, זה טיפש החמור הזה. סוף סוף אני קצת הצבעתי את הבטן שלי. טוב, עדיין לא הצביע את רעבונו, הוא צריך עוד משהו. הוא מרחוק, הוא רואה איזה כבשה תמימה שהולכת ככה להנאתה, והוא קורא לה, וכבשה, בואי רגע, היא ראתה את זה.
מה קרה לחמור הזה? אומרת לו, תקשיבי, לא אכלתי כמה ימים, תריך את הפה שלי אם יש לי ריח טוב, או ריח מסריח. האם מכניסה את הראש לתוך הפה שלו, ואומרת לו, אדוני, מייך איזה ריח של שושנים. ואת שושנים, את משקרת את המלך, נתן לה אחת ואכל אותה. אמר, טוב, אכלתי סעודה ראשונה, סעודה שנייה, עכשיו צריך איזה כינוח, משהו לסיום. צריך איזה משהו קטן, חמוד, מרחוק, רואה את השועל. רואה את השועל הולך, אומר, זה בדיוק הגודל שאני צריך לכינוח. שועל מבסוט, הולך לו, והמלך אומר לו, שועליקו, בוא רגע אליי. כן, אדוני המלך. עושה לי טובה, אדוני, לא אכלתי כמה ימים, תריח לי את הפה אם יש לי ריח טוב, ריח מסריח. השועל היה פרייר, ראה את הסיפור, הכניס את הראש שלו בפנים. אמר לו, אדוני המלך, סתום לי האף, אני מצונן כבר כמה ימים, לא מריח כלום, הייתי שמח לעזור לך, אבל מצטער, תבדוק עם מישהו אחר. אמר לו, ארי, אתה תאמין לי, יודע לברוח מדברים. וזה היסוד, רבותיי. איפה שיש מחלוקת, איפה שיש מריבה, בין בשכנים, בעבודה, בבקנסת, לא משנה איפה, אני לא מריח, לא תופס צד, לא שם, לא קשור לשם. איפה שיש מחלוקת, תברח, אל תהיה שם. אדם שמחזיק בשלום, הוא המנצח. השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. ירצון שנזכה בעזרת השם להחזיק בשלום, לגאולה שלמה בחיים. אמן, כן ירצון.